אנחנו בעומר צועדים אל עבר המהפכה הירוקה. כדי לשמור על המועצה שלנו נקייה ובטוחה לתושבים, חשוב לשמור על כמה כללים. יש להוציא עלים וענפים דקים בשקיות סגורות, על מנת למנוע את פיזורם ברוח. את הגזם הגדול יותר שלא נכנס לשקית יש להניח מסודר על הכביש ובצמוד לשפת המדרכה, כך שלא יפריע להולכי הרגל ויחסום מדרכות וכבישים. האחריות לניקיון והסדר ביישוב היא של כולנו. לכן, את הגזם נוציא רק בימי הפינוי לכל אזור. במידה ואתם מקימים גינה חדשה או בונים בית חדש, הוצאה ופינוי הפסולת או הגזם באחריות התושב. הפרדת פסולת. יש להפריד בין סוגי הפסולת. 1. גזם ופסולת גושית, עלים וענפים קטנים בשקיות, ענפים גדולים, רהיטים וחפצים גדולים לצד השקיות. 2. פסולת אלקטרונית, מקררים, תנורים, בנפרד ובתאום ובהתאם לימים ולכללים המופיעים באתר המועצה. 3. את שאר הפסולת יש להניח בפחים המיועדים ברחבי היישוב. השמירה על איכות הסביבה בעומר מתחילה בנו. אם נשמור על הסביבה שלנו, נחיה במקום נקי ובטוח יותר.